זה היה ממש מזמן, אני בקושי זוכרת. המלון פשט הרגל, אבא שלך נעלם. אמא, את זה אני יודעת. למי מכרת אותו? אל תלחיצי אותי. גם ככה קשה לי לדבר על זה. זה בסדר, נורית. קחי את הזמן. את רואה? אפשר להיות נחמדים. סליחה, אמא, זה פשוט ממש חשוב. גם המשטרה ירצו לדעת את כל זה, אז תנסי זכר בכל הפרטים. אני לא זוכרת איך קראו לה איש שקנה ממני את המלון. אני רק זוכרת שהיה לו צלקת על הפנים. זה נתקע לי בזיכרון. וזהו, לא שאלת אותו כלום? שאלתי אותו כמה, הוא נתן מחיר סביר, ובזה זה נגמר. אמא, לא עושים צעד כזה בלי לבדוק מי הבן אדם, מה הרקע שלו, מה התוכניות שלו לגבי הנכס. זה לא הגיוני. זה הגיוני, כי אבא שלך זה שטיפל בכל הדברים האלה, והוא בחר לעזוב ולהפיל עליי הכל. ואת יודעת מה? את מזכירה לי אותו עכשיו בדיוק אותו דבר. תלונות מפה ועד הודעה חדשה. תסלחי לי, דריה, ביקורת אני מקבלת רק ממבקרי אומנות, לא מהבת שלי. כאילו היא ילדה ואני האימא. מה יהיה? אין לי כוח לזה כבר. אני מצטער. זה לא אשמתך. אנחנו צריכים יותר להבין על הצלקת היא, אבל יש פה איזו קצחות למשהו. כן.